בוקר טוב חיים. כולם שזוכר את הסיפור לפי הסרט של התחיל יעני 47 שנה, שמספרים על כל הבלגן המלחמה לגלובלית, אבל השאלות במדינה, השאלות לא יכול לענות אם לא מבינים את השאלות, למי שואל, למה שואל, אפילו למה שואל, למה אפילו שואלים. אבל פה התחיל הכל. אם מבינים, הכוח של ההרים, הנה כל ההרים האלה, הנה העט הזה, אתה רואה את העט הזה? זה העט של אח שלי, והוא היה באמת החייל של השמיים, ובגלל לא הבינו, זה למה יש מתמטיקה, לפי לומדים לדבר איתך, שמאמינים את הסיפור מההתחלה, כי יאיר ובן ציון ואלי מלך ועקיבא ועליזה וחילה ואושריאל וכל החיילים האלה מהעברים הישראלים, שאם חושבים מתייסך עם אתיופים, כי האתיופים יש להם יעני מתאימים אותו דבר לפי הם יעני חושבים בעניין דיבורים, ואם לא חושבים מעניינים לדיבורים למצבים בארץ לפי גלובלית, כאזרחים בתושבים. אני אמרתי, מי שואל ולמה? מה שואלים? מסיפור שסיפורים מהתחלה להתחלה, להבין איך לספר משפה לשפה. Good morning, Jason. How are you doing?